שלום, כאן דני בן יצחק. אנו ממשיכים ללמוד מספרו של בני גורן, מתמטיקה חלק א'. הגענו לתרגיל 43, עמוד 703. סעיף א' הוא כזה: מצא את הערך הקטן ביותר של הפונקציה y שווה ל-x ברביעית חלקי 4, פחות 8x ועוד 7. אז קודם כל אנחנו יודעים שאנחנו מחפשים בעצם את שיעור ה-y של נקודות הקיצון שלנו. אז קודם כל, אמצא את נקודות הקיצון. ואזהה את הערך המינימלי של הפונקציה בעזרת התבוננות על שיעורי ה-y של הנקודות. אוקיי, אז קודם כל אנחנו יודעים שבנקודות הקיצון הנגזרת מתאפסת, נכתוב זאת. ולכן נגזור את הפונקציה. והשווה את הנגזרת לאפס. אז y tag שווה, שימו לב שיש לנו x ברביעית חלקי 4, אני גוזר את הביטוי במונה, זה יוצא 4x בשלישית, ואת החלקי 4 אני פשוט מעתיק, זה כמו רבע כפול x ברביעית. אין צורך שתעשו משהו אחר, למי שמכיר דברים יותר מתקדמים. הנגזרת של מינוס 8x זה פחות 8, ונגזרת של 7 זה 0, אז אני לא אכתוב מעבר לזה. כאן יש לי x בשלישית פחות 8. אגזור את הפונקציה ואשווה את הנגזרת ל-0, אוקיי? שווה ל-0. נעביר את מינוס 8 לאגף ימין על ידי הוספת 8 לשני האגפים. נקבל ש-x בשלישית שווה ל-8. וכאן מה שאני עושה, אני בעצם מוציא שורש מסדר שלישי. מה כפול עצמו 3 פעמים נותן 8? זה x שווה 2. מצאנו את x, אני רוצה למצוא עכשיו את שיעור ה-y. y שווה ל... 2 ברביעית חלקי 4, פחות 8 כפול 2, ועוד 7. אז 16 חלקי 4 זה 4, פחות 16 ועוד 7, זה נותן לי מינוס 5. אז הנקודה היא 2 פסיק מינוס 5, אבל עדיין לא הוכחנו שזה מינימום. כלומר, הנקודה היא 2 פסיק מינוס 5. עכשיו צריך להחליט איך אנחנו נקבע את סוג הקיצון. יש בעצם שלוש שיטות. שיטה אחת, להציב ערכים בסביבת הנקודה בפונקציה עצמה, למשל להציב את 0 ו-3 או משהו כזה, אוקיי? ואז אם אני מציב 0 אז זה 0 פסיק 7, אני רואה שזה ערך מעל, וכשאני אציב 3 גם אמור לצאת לי ערך מעל וזה נקודת מינימום. אפשר להציב בנגזרת ואפשר בנגזרת השנייה. עכשיו לצורך התרגול בואו נבחר בנגזרת השנייה, כי זה נראה פשוט ביותר. אני אכתוב, אקבע את סוג הקיצון על ידי בדיקת סימן הנגזרת השנייה בנקודה. אוקיי, אז קודם כל הנגזרת השנייה היא נגזרת של x בשלישית פחות 8 זה 3x בריבוע, ואז אני מציב את 2, זה נותן לי 3 כפול 2 בריבוע. 3 כפול 4 זה 12, קיבלנו שהערך הוא חיובי, והמסקנה מכאן זה שבתחום הזה יש לנו מצב כזה, כך שהמסקנה היא שמדובר בנקודת מינימום.
עכשיו רק אני אכתוב, הערך המינימלי של הפונקציה הוא מינוס 5. הלאה, סעיף ב'. הסבר מדוע גרף הפונקציה נמצא כולו מעל לישר y שווה למינוס 6. אז קודם כל אנחנו יודעים שלפי סעיף א', הערך המינימלי של הפונקציה הוא מינוס 5, והוא מתקבל בנקודה 2 פסיק מינוס 5. עכשיו, מה אנחנו יודעים על הישר y שווה מינוס 6? שהוא מתחת. אז נכתוב, אבל הישר y שווה מינוס 6 נמצא מתחת לנקודה זו. בואו נראה איך השאלה, ולכן גרף הפונקציה נמצא כולו מעל הישר. ולכן גרף הפונקציה נמצא כולו מעל הישר. y שווה מינוס 6. שמי שזקוק לסרטוט, הוא יכול להגיד, הנה זה 2 נניח, 2 פסיק מינוס 5. y שווה 6. זה ישר שהוא פה למטה, ופה יש לנו איזה מינימום כלשהו, אז ברור שהגרף הוא למעלה. כדאי לצייר זאת כדי להמחיש מה הבנו. אם למישהו יש שאלות נוספות, הוא מוזמן להגיב ולשאול, ואם הכל היה ברור, אני אשמח לשמוע מכם שהכל ברור. וכרגיל, כל מי שיוכל לעזור לנו לפרסם את האתר דני בן יצחק ולשכנע תלמידים להירשם לקורסים שלנו, אנחנו נודה לו מאוד. תודה, להתראות בהמשך.